ערב טוב לכם, ברוכים הבאים, יום רביעי לכיכר הבימה, ערב טוב דורון כהן, עורך מעריב. ערב טוב. אתה תהיה איתנו כל התוכנית, ויהיה איתנו פה הפרשן, מחבר הספר. נגד הרוח. נגד הרוח, אני מרים לך. ערב טוב. חייר ממון, ערב טוב, מה שלומך? הכל טוב. תשמע, אני רוצה להחמיא לך, כבר בפתיחה אולי דורון יצטרף, בזכותך אזרחי ישראל מתחסנים. אני רוצה לדייק. אני עכשיו שמתי לו פה מלכודת, נראה אם הוא ייפול בה. אני רוצה לדייק, אני רוצה לדייק. לביבי מגיע הרבה שפו על כך שהוא הביא את החיסונים. העסקה עם מודרנה הייתה עסקה עזויה מבחינה כלכלית. הוא אמר, אנחנו שמים 30-40 מיליון דולר על קרן הצבי, והאימור הצליח. אז יש חיסונים. אני גאה על כך שבזכות חוק ביטוח בריאות ממלכתי... שאתה העברת. שאני העברתי בניגוד... ונלחמת, זה נכון. ונלחמתי בניגוד לכל הבולשוויקים מהשמאל, שרצו לשחוט אותי ולהרוג אותי, וניהלו מסע תעמולה אכזרי. נדמה לי שפה באולם הזה, פה בכניסה ופה... לך לתרבות, אלי, אני מרים לך. אתה דיברת על הנאום של לוויתנים שמתנסים לחוף, הם רצו להרוג אותך, ועכשיו הם פתאום מתגאים בך על מערכת הבריאות. לא, הם לא מתגאים, אל תדאג, תכף אני אספר לך איך, הם לא מפרגנים. היו פה 3,000 איש, שטופי שנאה, שניסו לפרוץ לבמה, והם לא סדרנים, כנראה שהיו מצליחים להשתיק אותי, הם לא הצליחו להשתיק אותי אז, הם גם לא משתיקים אותי היום. אבל היום מה הם אומרים? בזכות האבות המייסדים. זה נכון, בן גוריון ברל הקימו את המערכת. מי השחית אותה? מי הביא אותה לפשיטת רגל? הם, המערכת של מפאי של שנות ה-60 וה-70, ההסתדרות וכדומה. ואני מאוד גאה שהמערכת הזאת היא היום עומדת במבחן גדול. היא עמדה דרך אגב גם במבחן בכל תקופת הקורונה. הטיפול בחולים, בחולי קורונה בישראל היה משובחים בעולם. זה שפה, אבל צריך להגיד כמו שאתה אמרת, שמי שהביא בסוף את החיסונים זה נתניהו, ואתה דאגת אז למערכת הבריאות. לא, אם הוא היה מביא את החיסונים ולא הייתה מערכת בריאות, לא היו בהם החיסונים. אבל אם הייתה מערכת בריאות מצוינת, יש בעולם ואין חיסונים. גם בעיה. פייזר, אחד הסיבות שהם נענו לבקשת ראש הממשלה, היה כי אמרו, יש פה מערכת בריאות טובה, מסודרת, ולכן אנחנו משוכנעים שכך יהיה. חיים, תן לדורון גם דבר? לא צריך. לא, מיותר. דורון כהן, לא, יש עוד חצי שעה פור עליי. תגיד לי, כעורך מה... אני רוצה לפני שאנחנו מתחילים פה להסתכל על הציוצים, לראות, לנתח את היום לפי הציוצים ומה שקרה. כעורך מעריב, מה הסדר היום שלך, הפוליטי או הקורונה, מה בעיניך הסיפורים החשובים עכשיו בתקופה הזאת? תראה, בוא נאמר דבר כזה, קצת מעבר למעריב ולכל הדברים, מדבר על בכלל התקשורת בכלל ועל התרבות בכלל. מה שקרה עם הפוליטיקה, שהפוליטיקה הפכה לענף הבידור המרכזי ביותר. זה כבר לא רק חדשות, כבר אין הבדל כל כך בין תוכניות הסאטירה לבין החדשות, לבין הטלנובלות. אם אתה מסתכל למשל על המצעד של המפלגות החדשות ושל המועמדים החדשים, זה אשכרה טלנובלה. זה, אין הרבה הבדל. נכון. זה כבר הופך, איך אמר אפלטון, זה תיאטרונוקרטיה. זה דמוקרטיה שהפכה לתיאטרונוקרטיה. וכמובן שזה מעניין גם, לצערנו, שלא לצערנו, זה מקבל הרבה, הם הפכו לכוכבים. אתה יודע, הפעם אני זוכר, כשהייתי ילד, אז הייתי פותח את הרדיו, והיו אומרים, הקלטות חדשות של הביטלס, הקלטות חדשות של ג'ימי הנדריקס, היום אתה פותח אומרים, הקלטות חדשות של בני גנץ, הקלטות של מירי רגב, הקלטות, זה המהפכה שקרתה. ברור שהקורונה, אבל זה הרבה יותר חשוב, וגם הרבה יותר מעניין בסופו של דבר. בוא נתחיל עם אבישי עברי, ציוץ ראשון, מוסי בטובך, בואי נראה ותגיבו על הציוץ הזה, בבקשה, כי התחלנו קצת לגעת בזה ברז בהתחלה. בבקשה דורון, אתה תהיה הקריין שלנו היום. אתמול פתחו את חדשות 13 בכותרת מבצע החיסונים יוצא משליטה, זה כבר מעבר לחצי הכוס הריקה, זו ממש לוחמה פסיכולוגית נגד העם בישראל, הישראלים במרכאות אלק. אבישי עברי. כן. איך אני קריין טוב? אתה קריין טוב, תגובתך, מה אתה אומר? אז יש לך מה להעיר על הציוץ הזה? יש לי המון מה להגיד, אני חושב שהשעה זה קצר. וצריך להשאיר מקום לחיים. אל תדאג לחיים, תראה, חיים ידע שוב, יותר מכולו. דעתי על התקשורת ידועה, זה כמו שאוהדי אולטרס השתלטו על תא העיתונות. אז היה לפועל תל אביב, כן, ולכן בדיוק. הורידו אותה ביגון שאולה. כן, בדיוק, יש... אתה מדבר עם הבעלים לשבת, כן, אתה יודע, אני לא רוצה לספר לך. ולכן... אותי הם גירשו ביומי רצח. ולכן, כן. באמת? תפקו על הדלתות של הבית שאני גר, כן. שהייתי בו, ואמרו, אנחנו נרצח אותך. אז אמרתי, יאללה, תקחו. כן, אבל... כמו שאני אומר, כמו שאומר שכבר אין פער בין החדשות לתוכניות הבידור, כבר אין פער, זה מקרה שמראה שאין פער, רגע, שאין פער בין החדשות לבין שידורי התעמולה של הבחירות. בואו נראה משהו אולי בעיתונות יותר רצינית, הטלגרף, בואו נראה מה הם כותבים שם, בבקשה. חיים, אתה צריך לקרוא פעם.
עיתון הטלגרף הבריטי בכתבה ענקית על מערך חיסונים בישראל. ישראל חיסנה 500,000 בני אדם בתשעה ימים. 5.7% מהאוכלוסייה, פי 5 מבריטניה. איך בריטניה יכולה ללמוד מישראל? נתניהו חוסן בשידור חי ועודד אחרים ללכת בעקבותיו. נתניהו מנהל את המערכת, את המערכה הטובה בעולם. עכשיו אני לא עושה פה שיר הלל, באמת, אני אגיד לכם למה אני מדבר על זה עוד ועוד. אם היו אומרים גם התקשורת הייתה אומרת שפו, אז שפו, יש לנתניהו יתרונות ויש לו חסרונות, הכל טוב. פשוט התקשורת הישראלית לא מסוגלת להגיד מילה טובה על זה. ואני פוגש אנשי שמאל שמחסנים את ההורים שלהם. היה פה לפני כמה ימים עיתונאי, אני לא אגיד את השם שלו אפילו, שחסן את אמא שלו, הוא בכה מהתרגשות, הוא אומר, תשמע, אני לא הצבעתי לנתניהו בחיים, אבל הוא חיסן את אמא שלי, אני אומר לו תודה רבה. דורון, אתה בתקשורת, מה כל כך קשה להגיד? שיחקת אותה בזה? לא, תן לי רגע. בכל שאר הדברים נתניהו על הפנים, רק בזה הוא שיחק אותה. למה קשה? כי הפסיכוזה, זה עניין פסיכוטי. יש פסיכוזה בקרב ציבורים מסוימים של... תקשורת ובהרבה חלקים מהתקשורת. ולכן בלתי אפשרי כאשר באמת אני יש לי ביקורת קשה וכתבתי אותה על הטיפול בנגיף הכלכלי של הקורונה של ביבי, אבל אני שיבחתי אותו בציוץ, מה שמגיע מגיע. אבל כשהפסיכוזה, גם אני אומר, אם הוא היום מביא לכל אזרח בישראל $5,000 ואומר להם קחו תעשו חיים, גם אז יהיו נגדו מה עליו. שהוא לא יעשה. דורון, מה אתה אומר? ולכן הפסיכוזה הזאת גורמת לשמאל להתכווץ מ-40-45 ל-30. אף אחד מאיתנו לא רוצה לחיות במדינה שלא מבקרים את ראש הממשלה, ברור. ובצורה נוקבת צריך לבקר אותו. בוא, אין בעיה אם זה הבעיה, מבקרים אותו יפה. כן, הבעיה היא זה בסדר. שזה הפך למה שזה הפך. אי אפשר לבוא ולבקר בן אדם בצורה כזאת שכל מה שהוא עושה לא טוב. יש דברים טובים ויש דברים רעים. צריך לומר גם את הדברים הטובים וגם את הדברים הרעים. אני חושב שבסופו של דבר, אני אגיד לך משהו קצת מטורף ומפתיע, בסופו של דבר, הדבר הזה משרת את נתניהו. אני מסכים איתך. מישהו אמר לי שאם 3 חודשים התקשורת הישראלית יוצאת לחופשה, נתניהו מפסיד את הבחירות. אני אסביר לך גם למה, אם תתנו לי את הזמן. יש בזה משהו. למה זה משרת אותו? נו. כי אחרי כל כך הרבה שנים שהוא ראש ממשלה, יש הרבה אנשים בימין שאומרים, די, אולי נשנה. אבל אז כשרואים את העליהום הזה, ולכל בן אדם שהוא בן אנוש, יש רתיעה מהעליהום, אז הוא חוזר אליו. אתה יודע, אני הגעתי כבר למצב שאמרתי לעצמי שאולי נתניהו בעצמו קונספירטיבי. כן. שופטים אותו על סיקור חיובי, דורון, זה לא זה. לא על סיקור חיובי. הענות מוגזמת, זה שונה. זה הענות מוגזמת, אין סיכור רביעי. זה כבר נגמר, אין סיכור. מה זה הענות מוגזמת, חיים? אני לא יודע, דרישות מוגזמות. אתה היית שר המשפטים של מדינת ישראל. זה למשל, שאני בא אליך, תקשיב. ואני אומר לך, ריקלין, אני מבקש להיות היום בערוץ 20. אתה אומר, אני לא יכול. אז אני אומר לך, אם אתה לא תעשה את זה, אני אתנקם בך, אני אראה לך, ואני מכריח אותך להיענות לבקשתי. על זה עומדים לדין. על זה עומד נתניהו לדין באופן תקדימי. עכשיו, אני רוצה לשאול את חיים שאלה. אני שומע אותך הרבה, מגן על נתניהו ו... אני לא מגן על נתניהו, אני מגן על זכויות האזרח נתניהו. רגע, זה מעניין, הוא רוצה שאני אשאלה, בוא נראה. עכשיו, שאתה מנהיג השמאל במדינת ישראל, אתה צריך להיכנס בו, כמו שאומרים. מה, מה היית אומר? הוא עשה את זה לפני שבוע. לפני שבוע הוא קרא אותו לגזרים על המסע ומתן. לא, עזוב למסע ומתן, באופן כללי. באופן כללי, למשל על הקורונה. אני בא ואומר... אתה עכשיו צריך לנהל קמפיין נגדו. אני בא ואומר ש... למה אתה מרים את זה? שנייה, דורון. באמת, אני חושב שזה דיון רציני. תראה, החיסון הוא כמו להחזיר את גל הצונמי לים. עכשיו, מה קורה שגל צונמי חוזר? כל ההריסות מתגלות בתחום הנפשי, בכלכלי, והייתי מנהל קמפיין על השגיאות וההתנהלות. בנט מנסה לעשות את זה על הכלכלי. זה מה שבנט, ולכן הוא זוכה. רגע, מבחינה מדינית, מה היית אומר? מבחינה מדינית, הייתי... כלכלית וקורונה, ארבעה דברים. תן לי, קורונה. מבחינה, קורונה אמרתי, מבחינה מדינית הייתי אומר שהוא מביא לסיפוח דה פקטו 2.5. הביא לך 4 הסכמי שלום. שפו גדול. עכשיו אני אומר, הביא. שאלתי מה אני מבקר, לא מה אני אומר בעד. כי את 4 הסכמים אני אומר שפו גדול ומגיע בלי אולי, בלי אבל, בלי באמצע ובלי זה. אני כל כך שמח שחיים רמון, אני אגיד לך משהו, באמת, אל תכעס. אני כל כך שמח שהשמאל נדע אותו, כי תמיד בעיניי, אני לא אומר את זה סתם, תדעו. תמיד בעיניו הוא היה האיש הכי מסוכן לימין. האיש הכי מסוכן לימין היה חיים רמון, הכי מתוחכם ואולי הכי חכם.
וביום שהוא יצא מהכנסת, אני באמת, אני זוכר את זה. אני הייתי מבסוט. אני לא אומר את זה סתם. אני אספר לך. אני שמח שאתה לא שם. זו האמת. הייתי עם סמוטריץ' באימות, בסוף האימות הוא אמר לי, חיים, תעשה טובה, אל תחזור לכנסת. אתה מסוכן. אז אני בא ואומר, שפו על מה שעשית פה, אבל עדיין נותרנו עם הבעיה. זה הפיל שבחדר. זה בעיה שצריך לטפל בה. ואתה, הדרך הטיפול שלך בא, אבל אני לא בא ואומר את זה. אני אומר את זה בצורה גסה, אני לא רוצה שיהיו 2.5 מיליון פלסטינים חלק. אבל אני חלק ממדינת היהודים, וזה סכנה למדינת היהודים. כן, אבל זה כמו, אתה מזכיר לי, אומנם זה היה לפני שנולדתי, שהייתה תנועה שמזכירה קצת את התנועה של ההפגנות היום, בשנות ה-50, להשמדת כל הנשק הגרעיני בעולם. הם טענו שאם לא ישמידו את כל הנשק הגרעיני בעולם, כדור הארץ יחרב. אז הנה, לא ישמידו את הנשק הגרעיני בעולם, וכדור הארץ לא נחרב. אבל אני... אולי משמידו אותו. אבל אתה, זו, גם אני, אתה מזכיר לי. הוא לא מספח את השטחים. אבל הוא מספח דה פקטו את השטחים בחוכמה. אני כבר גם, החמדתי לו גם על זה. אמרתי שהוא עושה את זה בתוך הבריכה. היה לנו ויכוח שזה, רצה שהוא עושה את זה מהמקפצה. אמרתי לו, ריקלין, הוא עושה את זה בתוך הבריכה, אז אף אחד לא עולה עליו ולא הורג. הוא יעשה את זה למעלה, ישחטו אותו. והוא עושה את אותה תוצאה. ונתניהו, אני אמרתי את זה לימינה, נתניהו הגדיל... אני רוצה לשאול לך שאלה שמאוד תרגיז אותך, שנייה, לא, תן לי, לא, אבל אי אפשר לשאול שאלה באמת התשובה. ודאי, התשובות לא מעניינות. לא, זה שאלה במקום שתעצבן אותך. יש פרטנר? לא, אני לא ביקשתי פרטנר. כשאין פרטנר, אני בא... חבר שלך אהוד ברק אמר שאין פרטנר. אויבי לא יקבע את גורלי. וכשאנחנו ראינו שאין פרטנר, אז אני... אז מה, היית עושה שלום עם עצמך? לא, צעדים חד צדדים. אתה היום... אבל עשינו צעדים חד צדדים בעזה, תראה מה קרה. מה קרה? 2.5 מיליון פלסטינים לא תחת שליטתנו. זה היה היד וכזה. אתה מרוצה מהתוצאה הזאת? ודאי, אני מרוצה הרבה יותר מאשר את התוצאה הקודמת, שהייתה גם טילים וגם היית אחרי 2.5 מיליון פלסטינים. לא היה טילים כמו שעכשיו, בחייך. לא היה אקדח על כל הדרום. אתה לא קר בדרום, אז אתה יכול להגיד את זה. לא, לא, ביבי קראת ברית עם החמאס, הוא שומר אותם, כי השמאל, הימין, תראה איזה חכם הוא. פעם אחת אין לו 2.5 מיליון פלסטינאים, שהם אומרים, זה לא בדמוגרפיה. אז אז בלבל לנו את המוח, איזה פעם קצין אמר שחלק מהזה, כל הימין התקומם עליו וגם אני. אחר כך באים ואומרים, מה פתאום שתהיה מדינה פלסטינית ביהודה ושומרון? יש כבר בעזה. עם מדינת טרור לא חשוב, אבל יש בעזה. והדבר השלישי אומרים, אתם גם גרמתם לכך. ווין. חבר'ה, זה הוויכוח הרגיל. מה שאתה אומר, זה כמו שיאיר גולן אומר, אני מעדיף קטיושות על תל אביב, מאשר, הוא אמר את זה גם, מאשר שנשלוט על 2.5 מיליון פלסטינים ביהודה ושומרון. אבל אני גם חושב שאין צורך. אבל אני אומר שאין, אני לא בעד נסיגה ביהודה ושומרון, אני בעד, אז אני אגיד לך, תקווה בעדי. אתה לא, אני לא אומר את זה, אני אומר שאין שום בעיה אם היה רוצים לנתץ את החמאס. ביבי לא רוצה. חבר'ה, בוא נעצור פה שנייה, אני רוצה להשיב. אבל יהודה ושומרון, מה, אני בעד לספח את הגושים, אני בעד לספח את הגושים. או, חידוש! אבל זו הנקודה, לא אמרתי. זו הנקודה. שוחי את הגושים, ומה שמעבר לגושים. הסיפוח של טראמפ, דובר על סיפוח הגושים בלבד, מה שהשמאל אומר בעצמו בהסכמים הכי קיצוניים שלו. הימין התנגד, לדעתי בתקשורת. הימין התנגד. בכל הסכמי השלום שהציג השמאל, אפילו עם ערפאת, הגושים היו צריכים להישאר בידינו. נכון. עכשיו, מה עושה השמאל עכשיו? הוא אומר סיפוח, סיפוח, סיפוח. האדם ברחוב שעכשיו מסתובב והקשב שלו לא הכי גבוה, חושב שביבי רוצה לספח את שכם, רמאללה, ג'נין. הם נהנים פשוט. מה זה? והוא מביא, יש... נעשה בזה סוף. יש 2.5 מיליון בני אדם ללא זכויות אזרח. זה לא יימשך. במוקדם ומאוחר, זה יתפוצץ. חבר'ה, זה אמירות שלא נפתור את הפתרון. השאלה אם מדינה זה הפתרון. אני לא אומר מה כן. חבר'ה, תנו לי. זה המצב הנוכחי יתפוצץ. מרמון, אני קורא אותך לסדר. אני מסודר. אוקיי, יפה. בואו נראה את בן דור ימין, את הפתרון שלו. יכול להיות שכל מה שאתם מתבקרים עכשיו, זה לא הסיפור. יכול להיות שהסיפור הוא משהו אחר לגמרי. בבקשה, אדון דורון, בבקשה. טוב, זה ציוט שאני בעצמי צייצתי כבר 500 פעם, אני מאוד מזדהה איתו. שיעור בעברית. שיעור בעברית, ככל שפוליטיקאי או איש רוח או איש אקדמיה אומר שצריך להציל את הדמוקרטיה, כדאי שיהיה ברור שהוא רוצה להנציח את שלטון האוליגרכיה. חיים, אני רוצה לשאול אותך, האם יכול להיות שאתה אידיוט משוטה? אני אגיד לך במה. מה? אתה אידיוט משוטה, סליחה, אתה איש חכם, אני רוצה להסביר את התזה. אני לפני מספר שנים נפגשתי עם אנשי שמאל, אמרתי להם, תראו, בואו נסכים שכל פתרון ביהודה ושומרון יהיה במשאל עם. כשדיברנו, גמרנו את זה, גילינו ש-90% מהנושאים, אנחנו מסכימים. יכול להיות שיש מישהו שרוצה שנתווכח כל הזמן ליהודה ושומרון, למרות שאין פתרון,
לעומת זה שיש פה בעיות בוערות ביום-יום, כמו שאתה אומר, הכלכלה, והמצב הנפשי, והקורונה, ועוד מיליון דברים שהם נוגעים לישראל, ומערכת המשפט, נכון? אז למה אתה ממשיך לטמטם אותנו עם ירושלים ונסיגות? אולי תעזוב את זה. אני לא רוצה שירושלים תהיה ערבית, זה הכל. זה מה שמעניין להם? זה מה שמעניין להם? לא, זה יקרה, אבל אני רואה לדעתי, גם בכל הנושאים שדיברתי, ראיתי לעתיד. זה אוליגרכיה, האוליגרכיה רוצה את זה. זה אחד הדברים שהציות של ימיני בן דרור. ציות מעולה. זה משהו שנקרא אורווליאני. כל אלה שמדברים על דמוקרטיה הם אנטי-דמוקרטים. נכון. למשל ניסנקורן. הוא מגן הדמוקרטיה. הוא גם איש ערכי. הוא ישב, כן, ערכי מאוד, יושב בישיבה של הנהגת מפלגה, הוא כבר במקום אחר, והוא מטרפד. אמרת שהוא קיים שלושה מסעים ומתנים שונים? ודאי, הוא קיים מסע ומתן על העבודה, להיות ברשות העבודה, להיות אצל יאיר לפיד, ועם חולדאי. ובזמן הזה הוא יושב ורוצה להכתיב ל... כחול לבן, מהלך התאבדותי שלא ייתן צ'אנס ל... גנץ לא הבין את זה? אתה היית שם. לא הבין. לא הבין, מה אני אעשה? לא הבין. הוא גנץ, הוא בן אדם נפלא, הוא בן אדם טוב, הוא שחק טניס במגרש של רוגבי. ולכן זה קרה, אבל הוא לא הבין, הוא לא היה. אבל אני רוצה באמת להגיע לפה. תן לו גם. לא, שנייה, בעניין הזה זה מאוד חשוב. איזה ברק, שנייה, הם לא ייתנו לי לצאת לברק. אל תיתן ברק, איזה ברק, אני אפשר לך ברק. אני רק רוצה להגיד דבר אחד, אתמול באה מפלגה חדשה. בא עומד חולדאי אדם שאני מעריך אותו מאוד, עשה את העיר הזה לדבר נפלא. והוא אומר, המפלגה שלנו תגן על מערכת המשפט. הלו, תגן על זכויות האזרח. ואם מערכת המשפט פוגעת בזכויות האזרח, אז צריך לבקר אותה. זה מה שצריך לעשות. ממתי השמאל הפך להיות מגן במשפט ולא... רק בישראל, רק בישראל. השמאל הוא זה שמגן על המשטרה, מגן על הפרקליטות. שנוח לו. לא, ברוב המקרים, ואיננו מגן על זכויות האזרח, זכויות הנאשם. כשאומרים לי, אני ביביסט, אני לא מגן על ביבי. ביבי לא מעניין אותי. מעניין אותי זכויות האזרח שלו, כי היום זה ביבי, ומחר זה כל אחד מאיתנו. חייבים לתת לדורון הזדמנות, דורון. אני כבר שכחתי מה הייתה השאלה. אין צורך. חייבים שתראית פעול. דיברנו על ההגמוניה, והאם... תראה, אני אתן לך איזושהי מטאפורה עלי קיצונית מדי. מה שקורה פה, שאנחנו מתחילים להידמות לטורקיה ולמצרים, שחס וחלילה, חס וחלילה, כאילו אומרים פה, מי זה הברברים האלה, כמו שאומרים בטורקיה, אוי ואבוי שתהיה דמוקרטיה, מי יודע מי אלה שם לשלטון, צריך שהצבא יתערב ויעשה דמוקרטיה, כי האזרחים עצמם לא צריך לקבל את הבחירה שלהם, כי אז לא תהיה דמוקרטיה. כנ"ל במצרים, אומנם אני מגזים, אבל אתה צריך להגזים כדי... תגיד, אתה מכה על חטא? באיזה עניין? אתה עשית מסע מדרום תל אביב, עברת להיות חלק מתל אביב, כשאתה מסתכל עכשיו ברטרוספקטיבה, נשאת אותו הדבר? לא. אתה לא מערער מחדש, אולי חלק מהמסע שלך לא הבנת אותו נכון, או לא הבנת אותם נכון? למה אתה לא שואל אותי? אני התחלתי ביפו ונשארתי ביפו, ונשארתי ביפו. אתה זה בעייתי, אני לא רוצה את התשובות שלך. אני רוצה להגיד לך משהו, אבל תיתן לי טיפה זמן. כך. אני הייתי... אני כל חיי, וזה משתקף להיום, אני כל חיי הייתי שמאלני מאוד, והיה לי פעם אחת בחיים חום. אתה יודע מתי זה היה? מתי? ביוני 81. למה אני אומר את זה? לבנון? מה זה? לא, עד הקורונה. ואז בא חבר שלי מהשכונה ומשך אותי עם 39 חום מהמיטה, והלכנו ברגל לדרך פה ודרך שדרות בן ציון לנאום של בגין. ואני בתור אדם שמאלני, ילד, לא ילד, כבר חמור גדול. הייתי שם גם, חטפתי שמאל מורץ. שמתאב את הימין, וזה צ'חצ'חים, וזה זה, ואני שומע אותו ברוב קשב, באמת, בצורה הכי רצינית, ואני חוזר, ואני זוכר שזה אחד הערבים הקשים שלי בחיים, כי אני אמרתי לעצמי בתוך תוכי שהוא צודק. הוא צודק, ומה אני עושה עם עצמי? אלו, כל מה שבניתי מתמוטט לי מול העיניים. כל תפיסת העולם שלי, כל האישיות שבניתי, אני לא יכול לבוא מחר ולהגיד שבגין צודק, כי כל האישיות שבניתי תתרסק. אז זה שאלתי אותך. עכשיו, מה קרה? אני חיפשתי מישהו שיחזק אותי. ולמחרת, למחרת ברדיו, אמרו שאי-בי נתן יגיע במיוחד לספינה להגיב על הנאום של בגין. ואז הוא עלה, ואני אמרתי, חיכיתי לזה בקוצר רוח, כדי שהוא ייתן לי נשק להתמודד.
ואז הוא אמר, זה היה נאום פשיסטי של אדם ברמה של מוסוליני, ואני כל כך שמחתי, דמגוג, ואני כל כך שמחתי ששמעתי את זה, ואז באו אליי מלא ליקודניקים בשפירה, ואמרו לי, נו, נו, מה אתה אומר? ואז אני אמרתי להם, תעשי שמאל, בדיוק מה שעושה השמאל היום. הוא פשיסט, הוא דמגוג, הוא מוסוליני. מילים ריקות, שאין מאחוריהם שום דבר. עכשיו, אגב, אני רוצה להגיד שבגין לא היה מושחת, כאילו כביכול, לא היו נגדו תיקים. קראו לו רוצח. הוא עשה שלום, אני לא מדבר איתך אחרי המלחמה, מלחמת לבנון מגיע לו הביקורת, וכשהכלכלה נפלה בקדנציה השנייה, מגיע לו כל הביקורת שבעולם. אני מדבר על הקדנציה הראשונה. היה ראש ממשלה טוב, עשה שלום, כמעט היה פה מלחמת אזרחים ב-81, ולא היה לו תיקים. אז על מה רבו איתו? תכף נשמע למה חיים רמון נשאר באותו מקום שהוא היה, אם כן או לא. אנחנו נצא לדקה פרנסה, פרסמות, אל תלכו לשום מקום. דורון מכין לנו הפתעה. דקה תחזרו. למה אתה מגן? חבר'ה, חסרתם עלינו, הם לא מפסיקים לדבר פה. אני לא מצליח בכלל לנהל את השידור. חיים, אנחנו חוזרנו לשידור. סליחה. סליחה, לא שמתי לב. עכשיו לסקופ שהבטחנו לכם. לא הבטחנו, אבל לא משנה. חיים רמון, האם אתה עומד להקים מפלגה ולרוץ בבחירות הקרובות? אני יכול לענות תשובה רצינית? תשובה רצינית זה אומר שאתה לא מתערב. תראה, הבעיה היום בפוליטיקה הישראלית כבר שנתיים, שלא מתנהל שיח על שום נושא. שום נושא בעל תוכן מהות. אין דו שיח, יש רק דו שיח אחד. אתה בעד ביבי, אתה נגד ביבי. ביבי, ביבי. זה הדבר היחיד שקיים. לא במקרה, כעשרה מנדטים שהיו באופן מסורתי במרכז שמאל, עברו לבנט ולגדעון שר. למה? כי הם נראים כאלה שיכולים להוריד את ביבי. עכשיו, אני בא עם אג'נדה, יש לי אג'נדה. מה האג'נדה שלך? מה הדבר העיקרי שלך? הדבר העיקרי שלי, מכיוון שהנושא המדיני, שהוא לא הסדר היום. הוא בעולד עכשיו. הוא בעולד, אז אני רוצה להחזיר את הדמוקרטיה לך, שתלך להצביע בבחירות הקרובות, שיהיה ערך להצבעה שלך. תראה מה קורה עכשיו. ישבו חברי כנסת, דנו שנים, הייתי שם, בחוק הלאום, בבית משפט עליון, אומר, אני דן בזה, אני רוצה לראות אם אני עושה. כלומר, האוליגרכיה המשפטית, הרפובליקה הפלטונית, כמו שאני אומר, שלטון המלך הפילוסוף, כן. כאשר השמאל בישראל, בגלל שהוא התייאש וישכנע את העם, אז הוא מעדיף לשלוט במדינה, כמו שאמר פרופסור מאונטנר, באמצעות בית המשפט העליון ושלוחיו בבירוקרטיה הממשלתית. עכשיו, אני רוצה לשנות את זה. אני רוצה להחזיר את הדמוקרטיה לעם, להחזיר... אבל אתה אומר שזה לא השיח עכשיו. אבל מה... אני עיתונאי בכיר מאוד, בא אליי, אומר, חיים, שמע, קראתי הספר, זה מאוד רציני מה שאתה כותב, למה שלא תרוץ? אמרתי, ובסוף השיחה בינינו, מה תשאל אותי ברעיון? אתה בעד ביבי או נגד ביבי? אמרת לו, תשמע, אני אגיד, אני לא בעד ביבי, אני לא נגד ביבי, אני בעד האג'נדה שלי. נכון שזו תשובה לא טובה? אז הוא היה, אז אמר לי, נכון. עשית סקרים? אתה תשאב עם ביבי אחרי הבחירות? עוד לא עשיתי סקרים, אני אנסה לעשות... אתה תשאב עם ביבי אחרי הבחירות? אני, יש לי תכונה מאוד משונה. אני מכבד דמוקרטיה, אני דמוקרט. ואם העם, ואם העם, ואני מכבד העם, לא בניגוד לאנשים, לרבים מהם, שהם לא בזים לביבי, הם בזים לבוחריו. הם מפגינים נגד בוחריו, והם מכנים את בוחריו בכל מיני כינויים שאני לא רוצה לחזור עליהם כאן. אבל אני מכבד את הדמוקרטיה. הדמוקרטיה אפשרת להיות ראש הממשלה. הציבור יודע. ובא ביבי, אחרי הבחירות, קיבל 60 מנדטים. הוא אומר לי, חיים, רצת, קיבלת 4 מנדטים, ואתה, אני מאפשר לך, אני רוצה שתהיה בממשלה שלי, וליישם את עקרונותיך כפי שתיארת בערכת הבחירות. אז אני מכבד את ה-60 מנדטים. אני חושב שזה לא יקרה, אני כבר, אתם יודעים את דעתי, אבל זה לא... לא שומע אותך מוסי. לא אני קובע, קבע בית המשפט העליון, קבע החוק, ואני בעד שלטון החוק, והחוק קבע את זה. חבר'ה, אנחנו צריכים להספיק את אנשי השנה שלנו, אנחנו הבטחנו את זה לצפים שלנו. קיבלת תשובה רצינית? קיבלתי תשובה רצינית וטובה. תודה רבה, תודה רבה. אני חושב שהמטרה שלך ראויה. לחיות בדיקטטורה ובאוליגרכיה. אם היית מבטיח לי, אם היית מבטיח לי שאתה לא עושה לי בעיות ביוש, אני הייתי מבטיח לך ששנתיים אני עושה, תשתוק רגע, שנתיים, זה נכון, שנתיים, סלם על החיוך שלו. אמר לי מישהו, אתה דומה לנו.
אתה נחוש כמונו, רק הפוך. ולכן אתה מסוכן. את המחמאה הכי גדולה שקיבלתי, קיבלתי מאיתמר בן גביר. הוא אמר לי, חיים, אם אתה היית עומד בראש השמאל, אנחנו היינו נמחקים. ככה, איתמר. זה נכון. דורון כהן. חיים, אתה חייב... לא, אתה... תן לו. לא, לא, עוד מעט נגמר הייתם. דורון כהן. כן. מי איש השנה שלך? סלחו לי, אני מביא את זה. כן, דורון. לא, אני רוצה להגיד לך, זה חשוב מאוד, שאם הייתי מגיע לזה שנתיים לא הייתי עוסק בשום נושא אחר, חוץ מזה, היו נגמרים השנתיים, הייתי בא ואומר בחירות חדשות. אתה נותן לדורון כהן לדבר? ודאי. דורון, מי איש השנה שלך? שנה אזרחית. די התקלת אותי, לא חשבתי על זה מראש, אבל אתה יודע, באינסטינקט אני אומר דונלד טראמפ. למה? אדם עם התדמית הכי גרועה שיכולה להיות, הביא 4 הסכמי שלום, לא זכה לזה, אפילו 5, נדמה לי שיש גם בבלקן 11-5, לא זכה לזה לשום קרדיט, כלום, שום דבר. לפעמים, אתה יודע, אני מסתכל ואומר ש אשכרה זה חזון אחרי טעמים, כאילו לפעמים כזה מבזיק אצלי, ואף אחד לא אומר לו מילה טובה על זה ושום דבר. ואני חושב ש אני רוצה לחזור לציוץ שמאוד הרגיז אותי של שלי יחימוביץ', שהיא לדעתי אין לי שום דבר אישי נגדה ואני לא מכיר אותה אישית. אני חושב שהאישיות הכי דוגמטית ושטוחה בפוליטיקה הישראלית, שכתבה לו לך ושלום ולא להתראות, וזה בדיוק מה שאני מדבר, שאתה לא יכול לקחת אדם ולפסול אותו לגמרי, לשחוט אותו. יש באדם דברים טובים, יותר טובים ודברים פחות טובים, ואני אומר, אנחנו הגענו, הוא אומר פסיכוזה, זאת דוגמה לפסיכוזה, זאת דוגמה לפסיכוזה של אני לא רוצה לקטלג את זה, אבל שאנשים שמעדיפים שיהיה ביידן וטיפול פצצת אטום במזרח התיכון, אבל לא יהיה טראמפ. חיים, יש שלום. זה מטורף בעיניי. אתה צודק. זה חלק מפסיכוזה, אני רוצה להגיד לגבי, גם שוב לגבי ביבי. מאה שנות ה-50, שבן גוריון פסל את בגין אישית, את בגין אישית, ואת בגין, לא, את בגין במיוחד. האיש יושב לי על בדר. אף פעם, עד לשנתיים האחרות, לא פסלו בן אדם באופן אישי. לא את תנועתו, לא את דרכו. מה חצי דקה לפרסומות, הוא עוד לא אמר אפילו את האיש. והאיש, האיש שאני בוחר בו, זה גנץ. גנץ לפני שנה. שניכם בחרתם מפסידנים, אוקיי. לפני שנה, בדיוק לפני שנה כמעט, הוא היה בגג העולם, היה לפני בחירות שלישיות, שאם יאיר לפיד היה מאפשר לו, היום דיברתי עם גבי אשכנזי, הוא אומר, זאת הטובות הכי גדולה שלנו, הסכם היה שנה, כבר היה מזמן הכל בסדר, והם לא עשו את זה, וגנץ לא ידע אז להיפטר מיאיר לפיד. יאיר לפיד. ובסופו של דבר, איש עם המון כוונות טובות, ורצון טוב, ובאמת פטריוט אמיתי, איש גם מוכשר בתחומו, כשהוא בא לפוליטיקה, הוא הגיע למצב... היועץ שלו בתחום הזה, אני ניסיתי לעזור לו לתקן את כל הקלקולים שיועצים קודמים עשו, אבל האם הוא צריך שער או לא, זה תחושה אישית שלו, והוא יקבל את ההחלטות. אני מניח, אני אין לי שום סיג לשיח איתו, אני מניח אם התוצאות יהיו דומות למה שעכשיו, אני לא מעריך שהוא יתמיד במרוץ, אבל הוא מקווה, ואני, כשאני רואה את הגלריה, אז אני מקווה שהאלטרנטיבה שלו, ואם הוא יתושש, אז הוא יהיה בעל ערך. אני חייב לומר, באמת, שמהרגע הראשון לא הבנתי מה הוא מחפש בפוליטיקה. אני לא חושב שזה מתאים לו בכלל. תראה, אני זוכר שנורא התלהבתי ממנו שאתה עושה סדרה על הרמטכ"לים, והוא בסמול טוק, ואני חושב שהוא עשה עליי רושם כאיש טוב. ואיש נחמד. לא, איש טוב במובן הטוב, אני רוצה להגיד. אבל אני אומר, אני לא, אין לו מה לחפש במגרש הזה. אני רוצה להגיד משפט אחד. המגרש הזה של הניסן קורנים, אין לו מה לחפש. לפני שאתה זורק אותי, שלא נתת לדבר. הוא לא נותן. לא, תקשיב. מה שטוב במערכת הבחירות הזאת, שנגמר, וזה איזנקוט הודיע את זה היום, אין יותר כוכבים. רק פוליטיקאים מקצועיים ומנוסים ברמה זו או אחרת. לא דיברנו על איזנקוט שלא הולך, האם זה מסמל את זה שהוא יודע שנתניהו מנצח בניגוד למה שאתה חושב, אבל זה פעם אחרת. אבל אתה... חיים רמון. תודה רבה לך. היה לי נעים מאוד, תודה רבה. חבל שאתה לא נותן לי לדבר. זה נכון, לא נותן לי לדבר, אתה לוקח לי את...
פרסומות, זה המשפט שלי. חבר'ה, דקה פרסומות. זה רק הולך ונעשה יותר מעניין. פרנסה. חזרתם אלינו, ולא רק אתם חזרתם אלינו. יונתן פולארד חוזר אלינו, מגיע אלינו לישראל, אחרי כל מה שעבר, ברוך מתיר אסורים. ערב טוב לניצן הדרשן לייטר. ערב טוב. ארגון שורת הדין. התרגשות? מאוד, גדולה. כמעט. חלום שהתגשם, מה זה? כל התפילות, כל המאוויים, כל מה שציפינו לו. 35 שנה. עשרות שנים, עשרות שנים של קשיחות של הממשל האמריקאי. זה לא רק זה, זה אני רואה את זה כעמידה של פולארד בניסיון הזה. ב-35 שנות ייסורים וסבל, ומאסר שהוא מהקיצונים ביותר שניתן היה לתאר, בכלא מבודד, מהשמורים ביותר בארצות הברית, ואחר כך 5 שנים שכביכול הוא יוצא לחופשי, אבל עם אזיקים ומגבלות. ועכשיו הסירו את המגבלות ויכול להגיע לישראל, ואני אגיד לך, רואים אותו מגיע לישראל ושראש הממשלה מקבל אותו, תשמעו מה אני עושה, אני בסוף יהודי פשוט. כשאני רואה יהודי מגיע לישראל ומתכופף ומנשק את אדמת הארץ, נכון, הלב נפלא. וראש ממשלת ישראל עומד לידו, ולא מעניין אותו. קודם כל הוא מנשק את אדמת ארץ ישראל. נכון. תשמעי, זה מרגש. אבל זה מה שהוא רצה, אתה יודע, שואלים אותי, מה אחרי שהמדינה הפקירה אותו? גם בשגרירות, הרי הם מספרים את כל הסיפורים, נכון? כן. וגם במהלך כל השנים ולא עשו לפה עולב, הוא עדיין רוצה לבוא ולגור במדינת ישראל? ואין כאן אפילו ספק, זה ארץ ישראל, זה הציונות, זה המדינה, זה נפלא. זה מה שהוא נלחם עבורה ומה תגיד, שהקריב את חייו. נכון, עכשיו, מה הוא הולך לעשות? היה איזה דיבור שאולי ישרנו אותו בליכוד, אבל זה נראה לי שטויות כמובן. מה באמת, אתה יודע, מה כל תוכנית? אחד שצץ פתאום משרנים אותו כן, לכל מיני מקומות. כן, כל אחד פה מקים מפלגה, צריכה להבין. נכון, הגיע מישהו חדש כן. מחוץ לארץ, ישר שאלו אותו דבר ראשון. מה שם המפלגה שלך? תקווה חדשה. עוד תקווה תחרת החדשה. תגידי, הם אפילו חסרי דמיון. אני הצעתי לפחות אפילו, חבר'ה, מהשמאל, תמציאו שמות מעניינים. אני הצעתי שם למפלגה, ארגון גג לכל רק לא ביבי, רק לב. כאילו עם ה... כי הרי הם טוענים שהם רק... הכל הם רק אהבה. מה, הכל אידיאולוגיה. מה שאני אוהב אצלהם, לא אכפת להם מהכיסא, לא אכפת להם מהאינטרסים שלהם. שום דבר, הכל אידיאולוגיה. חברת צדיקים. לא, אז פולארד לא מעוניין בכלל בפוליטיקה, מה שהוא רוצה לעשות, זה פטנטים. הוא, כן, יש לו המצאות בתחום ההייטק. יש המצאות שהוא עובד עליהם. כן, כן. בתחום ההייטק, וכשביקרתי אותו בכלא בצפון קרוליינה, הוא כבר הראה לי תוכניות שלהם. את היית אצלו בכלא? כן, מספר פעמים, בוודאי. אנחנו מכירים עוד כדמת דנה. וזה מה שהוא רוצה לעשות, לפתח אותם. הוא כועס על מישהו? יש לו... עכשיו אני לא יודעת. עכשיו, תראה, עכשיו הוא רוצה באמת לפתוח בחיים חדשים, להתחיל והכל בזה, נכון? עזבי את הפיתולה, שוכן זה סיים את הדברים. אבל... בעבר, תני לנו קצת משהו ג'וסי. נו... מה, הוא צריך לכעוס? הוא לא כעס? אני הייתי כועס. הפקירו אותו? הפקירו אותו. לא פעלו לשחרורו? לא פעלו לשחרורו. כן. יש מישהו מסוים? אנשים מסוימים שהוא כועס עליהם? תראה, זה היה רפי איתן בהתחלה, נכון? כן, רפי איתן ואחרי זה רפי איתן הלך לעולמו. המפעיל שלו שבראש גדל בא ואמר, ודאי שלא הייתי מחלץ אותו, ודאי שהוא צריך להירכב. בכלא, ודאי שאין לישראל... מי אמר את זה? רפי איתן, ודאי שאין שום מחויבות למדינת ישראל להציל אותו. ולימים גם ראשי ממשלות שלא עשו ממש למענו, והיום אנחנו יודעים למה, בגלל שכל ראשי הממשלות שהיו עד נתניהו היו מעורבים בדרך זו או אחרת בפרשת פולארד, שמיר, פרס, אריאל שרון כמובן, וגם רון, ונתניהו, כן, היה צעיר בא לפני 10 שנים, לא יודע משום דבר, היה לו את הלגיטימציה לבוא ולפעול למען פולארד בממשל האמריקאי. ומזלנו שיש לו באמת בן ברית בממשל בארצות הברית, ואז זה יסתדר. אני לא אתן לדורון לשאול עוד שאלה, כי התוכנית התקפצה אחרי שהם עשו לנו פה איתם 65 דקות. לא, לא, להפך, ככה זה, אל תשאל. חבר'ה, אתם לא רואים פה את כל הקודים, זה דברים מדהימים. אני יכולה לגלות לכם. ביטוחים של ערוץ 20. ניצן הדרשן לייטר. תודה רבה. כולם רואים, מה אני אעשה? תודה רבה לך. ומזל טוב לכולנו שיונתן פולארד הגיע לארץ. אנחנו מאחלים לו ברוך הבא. ושיהיה רק בהצלחה. נצא לפרנסה, ותכף יהיה פה חנן עמיור. הוא ימשיך לספר לנו איך מהנדסים אתכם. וגם אותנו. אל תלכו לשום מקום. דקה.
כן. חבר'ה, מרוב שאני כל הזמן מקדם את הספר הזה, כבר קיבלתי את הצורה שלו. ערב טוב, חנן עמיור. ערב טוב, שמעון. שאתה לוקח את המיקרופון. לא קלטתי. אתה אומר, רגע, שמתי את הזה. אני לא הבנתי. אנחנו בתוכנית. לא הבנתי שאתה עושה את זה בשביל. טוב, הבמה שלך, תן לנו עוד דוגמה. חנן מדי פעם יביא לנו עוד ועוד דוגמאות להנדסת התודעה שלך. אני דווקא רוצה להתחיל מטענה, משאלה ששואלים אותי הרבה. והיא אומרים לי, למה אתה לא, למה אין בספר התייחסות להנדסת תודעה מצד עיתונות הימין? למשל ערוץ 20, או לא יודע מה. חלילה. אז עכשיו, אני רוצה לענות על זה דרך אחד הפרקים שבספר. קדימה. קרה השבוע שממחיש זה יפה מאוד. קודם כל, התשובה שלי היא שצריך שני כלים שבלעדיהם אי אפשר לעשות הנדסת תודעה. אחד זה שליטה בשיח, והשני זה שיתופי פעולה עם כלי תקשורות אחרים, שימשיכו, שיעשו, שמעדדים אחד שידדו, השני, בדיוק, שידדו יקבעו ביחד את השיח, וירימו את הסיפורים אחד לשני. את שני הכלים האלו אין לעיתונות הימין, שלא לדבר על המוטיבציה הטבעית של עיתונות הימין, שהיא לא המוטיבציה הטבעית, שהיא אופוזיציונית, יש פה דבר גם. אין להם את הדחף הזה. בוא נראה את הדוגמה שרצית להבין. יפה, עכשיו. יש לי המחשה יפה לאיך הם עושים את ה... איך העיתונות, מה שנקרא עיתונות המיינסטרים, מסוגלת לעשות את הנדסת התודעה הזו, ועיתונות הימין לא. בואו נראה את הכותרת של מאמר שהתפרסם בדמרקר של יום שישי האחרון, בנושא החיסונים, כותרת למאמר של טלי חירותי סבר. כן, בוא תקריא. הנה הכותרת, נתניהו, תרגיע. אתה לא הסיבה העיקרית שהחיסונים של פייזר נחתו כאן בהקדם. אוקיי. לא, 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 נתניהו. אוקיי. זה לא אתה, מה פתאום? בוא נדלג. זה עיתון הארץ. סליחה, אני פשוט משתגע שאני רואה את זה. בוא נדלג. כן. מה שיותר מעניין זה, זה מה קורה בתוך הטקסט. בואו ניכנס לתוך הטקסט ונראה. קדימה. מה היא כתבה, טלי חירותי סבר, ואפילו הם בחרו להדגיש את זה בעיתון הארץ, כאילו זה היה החלק שהם בחרו להדגיש. והנה זה, תקרא אתה. העובדה שישראל היא חברה אתרוגנית מאוד. עם סוגי אוכלוסייה שונים שכולם מבוססים בביטוח בריאות, מבוטחים בביטוח בריאות ממלכתי אחד, גם היא הוסיפה לבחירה בישראל תחילה. מבחינת פייזר, ישראל היא סוג של שדה ניסויים, מגוון, מסודר מאוד, שניצן להציג את הנתונים שלו בפני שאר העולם. הם מאמינים לזה? שהוא כותב את זה, מי שכותב את זה. זה בכלל לא חשוב אם הם מאמינים לזה או לא. אנחנו ראינו פה איך שמים סיפור על סדר היום, שבעצם אנחנו... אנחנו בעצם שדה הניסויים. אנחנו שפני ניסיון. אנחנו שפני ניסיון עבור כל האנושות. נתניהו לא עשית כלום בכלל. ההפך. אנחנו שפני ניסיון של פייזר. אנחנו שפני ניסיון של פייזר. היא אומרת שאנחנו שפני ניסיון של פייזר עבור כלל האנושות. עכשיו זה מתפרסם. מאמר בתוך דה מרקר, עיתונים, לא בתפוצה. אבל מה אמרנו? איזה שני כלים יש להם? פולו, שליטה בשיח ושיתופי פעולה. בואו נדלג למהדורת חדשות 2, המהדורה הנצפית ביותר במדינה. מיד לאחר מכן, בואו נראה את יונית. יש לנו אותה את יונית? באמת מאוד גדולה שחברת פייזר שלחה לכאן. אנחנו רואים שבישראל במקום ראשון מספר המתחסנים, מספר ראשון בכמות מתחסנים לנפש, ברור שישראל גם חץ לוגיסטי, ונעשה כאן מאמץ מאוד גדול, כמו שאת אומרת, של כל המערכות. יש כאן משהו מעבר לזה? יש כאן גם את חברת פייזר שאומרת, בוא ננסה במדינה הזאת, נשלח לה הרבה מאוד חיסונים כדי לראות, ושוב, קופות חולים ואנשים שרוצים להתחסן, מין מגרש כמעט תקרא לו ניסיוני, כדי לראות איך זה עובד. אין לנו שום מחקר עם פייזר. וואו. בוא נחנן. וואו. מדהים. עכשיו, יפה, עכשיו, זה סיפור ש... בוא נע, יפה עשית את הקשר. מי שעלה על זה, דווקא מי שעלה על זה, זה אריאל שנאבל באתר מקור ראשון. תותח. הוא העלה את זה, אבל זאת בדיוק ההמחשה לטענה שלי. את הדבר הזה... טענה הזויה, מטורפת. ערוץ 12 מעדד הרבה תעודות של הארץ? מעוררת לעג. תגיד לי, אתה שמעת פעם אחת שידור של אילנה דיין בשעה 8 בבוקר, ביום חמישי בבוקר בגלץ, בלי שיש בו התייחסות למאמר בארץ? לא. לא היה פעם אחת. לא היה פעם אחת שהיא נתנה שידור בלי לתת פולו למאמר בארץ. ואנחנו רואים את זה פה עוד פעם, וזה בדיוק ממחיש את מה שהם כן יכולים לעשות, ומה שעיתונות הימין לא יכולה לעשות. רון רצה להגיד שיש עוד נקודה חוץ מהשני סיפים שלך. יש נקודה יותר במקרו, שצריך לזכור שעיתונות הימין נוצרה כריאקציה למה שקרה. זה לא שאנחנו באנו בתנאי פתיחה שווים, שקמה המדינה, זו הייתה עיתונות שמאל ועיתונות ימין. לא. אני תמיד אומר שאני עבדתי בשנות ה-90 בחמישה עיתונים. עבדתי בחדשות, עבדתי בהעיר, עבדתי במעריב, בידיעות אחרונות ובעוד עיתון שאני לא זוכר עכשיו. ומה שמשותף לכל העיתונים האלה היה שלא היה שם אפילו מאמר אחד נגד הסכמי אוסלו.
כל המאמרים היו בעד. עכשיו, אני לא נכנס אם הסכמי אוסלו הם טובים או לא טובים, אני ממש לא נכנס לזה, ואני מכבד דעה של כל אחד. אבל עיתונות המיינסטרים, עיתונות שמגדירה את עצמה כמיינסטרים, נותנת רק צד אחד. ולכן כריאקציה מאוחרת מאוד, ואפילו הייתי אומר, לא רוצה שאף אחד ייעלב, גם חלשה, אתה צודק. עכשיו, אני אומר שאם היו, אם היה שוויון בעיתונות שמגדירה את עצמה כמיינסטרים, אז לא הייתה את הבעיה הזאת. עכשיו, אני אלך איתך עוד יותר רחוק, חלק מדברים שראיתי בשנים האחרונות. תראה, אני למשל ראיתי דברים שנכתבו בעיתוני המתנחלים על רבין לפני הרצח, ופתאום אתה מזהה טקסטים אפילו יותר גרועים בעיתון הארץ או בעיתונים אחרים. אבל זה לגיטימי. נגד נתניהו. כן. עכשיו, מה שקרה להם, שהם לא הבינו מה שקרה להם, שהם הפכו להיות האנשים שהם הכי שונאים. אתה מבין? עכשיו, אני רוצה להגיד לך דבר מאוד אישי. הם עושים את מה שהם בזים לו. אני, לשמחתי הרבה, לא היה לי אף חבר שקרא, לא הכרתי אישית, אף אדם שקרא לרבין מוסוליני או היטלר לפני הרצח, מה שהיה. אני לא הכרתי אנשים כאלה. אני לצערי הרב מכיר אנשים שאומרים את זה לנתניהו. אני לא רוצה להכיר אנשים כאלה, לא מפה ולא מפה. אתה צודק. חנן, לסיום שלך. כן. אני אומר עוד פעם, דורון אמר, אנחנו צריכים להיות כנים עם עצמנו, ולהודות שדורון צודק, לעיתונות הימין אין את הכוח, היא חלשה, היא לא מצליחה להיכנס לסירקולציה הזאת שראינו לה את הדוגמה עכשיו. אולי היא גם קצת מרצה ומתרפסת. לא, כי אין את הכלים. היא בעצמה מנסה להדיר. גם כשכבר מעלים סיפורים חזקים, גם כשמעלים חזקות, מה שקרה לעיתונות זו טרגדיה. מתעלמים מזה. כי אם קום המדינה הייתה עיתונות מפלגתית, היית יודע שיש את העיתון של המפלגה הזאת, אחרי זה העיתון, אני עושה את זה במהירות, העיתונות עברה הפרטה, חשבו שיהיה שוויון, יהיה שוויון בשיח. מה שקרה שהיום העיתונות היא הכי מפלגתית שיש. כן. אפילו יותר מהימים של העיתונות המפלגתית. אבל בפוזה עכשיו, של... אתה יודע שאם יציאו תחקיר על אישיות מהשמאל לעיתונאי בשמאל, הוא לא יעשה את זה. נכון. או, וגם בימין, יציאו לו תחקיר על... הוא לא יעשה את זה, זה נורא. חברים יקרים, תרים לספר. תרים לספר שוב, יש לי זה לפני שאנחנו מסיימים את התוכנית. חנן עמיר התותח, תודה רבה. ספר חובה, אני חייב לומר, קראתי אותו. נהנית? ספר חובה. ספר חובה. ואם משהו, הכל פה נכון, ואם משהו לא נכון, בוא נשמע. נכון. אני חושב שהוא היה עדין מדי. דורון כהן, עורך מעריב, תודה רבה לך שבאת, שיש שבת שלום. תודה רבה. שבת שלום גם לכם, ועכשיו אנחנו מעבירים את השידור לאראל סגל ובועז מאוטנר. מי זה בועז מאוטנר? בועז מאוטנר בקריית אתא, ערב טוב לבועז, אבל קודם כל שימון, תמסור דש לשני החברים הטובים שלי, דורון כהן, שאני עובד איתו כבר למעלה מ-20 שנה, וחנן, אז תמיד כיף לראות אותם. אראל סגל מוסר לכם דרישת שלום. אראל, זה פוגע בי, האמת שזה פוגע, חבל. נשיקות, שימון. אראל תמיד מלכלך. טוב, תוריד לשימון, ביי ביי.